שאלות? אז בבקשה, שאלה ראשונה. כן. שאלה ראשונה לשאול אריאלי. אתה מציג את העניין, כאילו כל העניין בין לבין הפלסטינים זה עניין של דמוגרפיה. ואתה טוען שכרגע צריך להזיז 50,000 יהודים מסיבות מסוימות. ואני שואל אותך, אם באמת הכל עניין של דמוגרפיה ולא של אדמה, אז למה באמת שלא יישארו אצלנו אותם 10%? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אם באמת הכל עניין של דמוגרפיה, ובהנחה שיהודים שווים לערבים כי כולנו בני אדם, אז למה לא להזיז 50,000 ערבים? למה באף אחת מההצעות הכל כך מפורטות שאתם מגישים, אין שום אפשרות להזיז ולו גם ערבי אחד מביתו כדי ליצור איזשהו גוש התיישבות מסודר וגבולות יותר קשה לך? אני לא יודע מה העולם, אני לא יודע לאיזה עולם אתה מדבר. אני יודע שיש שני גופים מחוץ למדינת ישראל שיכולים לחוץ אותנו לעשות מה שאנחנו לא רוצים. אחד מהם זה איחוד האירופי, השני זה ארצות הברית. אנחנו לא מחוץ לעולם, תודה. עכשיו, ארצות הברית אמרת שהם מוכנים לקבל אותנו כשאנחנו אומרים את מה אנחנו מתכוונים לעשות ולא לדבר אחד ברגע. אז אם אתם תעזרו לנו וכולנו נדבר בפה אחד ונסביר להם זה ארץ אבותינו, אנחנו רוצים את כולה, זה מה שאני עושה, אז המצב שלנו יהיה הרבה יותר פשוט מאשר אם חצי מעם ישראל אומר להם לא כל כך אכפת לנו, לא אכפת לנו גם לקבל חלק פה, לתת להם חלק שם, הכל עניין של דמוגרפיה, זה מקשה עליהם. זה מקשה עליהם להציג חזית אחידה. תודה. ולא פלא שלא מוצאים עליהם. בבקשה, אני רוצה להתעצמך. אני רוצה להתעצמך. אני רוצה להתעצמך. לא באתי לדבר בשם אף מפלגה. רציתי לשאול, קודם כל, לא יודע לכם על הערב, זה כי אני חושב שזה נורא חשוב לראות שמכל קצות הקשת הפוליטית יושבים במקום אחד, לדנים וצועקים, ובסדר ברור, בשביל זה אנחנו כאן, ובשביל זה אנחנו כאן. אני רוצה לשאול לגבי הזיגזגים. הייתה תקופה מאוד מאוד ארוכה שהערפאת בעצמו קיבל פרס נובל לשלום, קיבל המון המון כסף, העביר את זה לאשתו, לסואה, שנמצאת היום בצרפת, משתמש בכסף הזה של אותם אגב פליטים שנמצאים ברמאללה, משתמש אותם באותם כספים, אבל העולם לא דיבר מילה וחצי מילה על כך, על הזיגזוגים האלה. למה אנחנו זיגזוגים ישראלים זה הדבר? ולמה אנחנו לא מרבים ולחנך את הצעירים שנמצאים כאן, צריך לדעת איך לשווק את עצמנו. לדעת שיש לנו זכות, קודם כל, לפני שאנחנו מגיעים להסכמי שלום, יש לנו זכות מלאה על הארץ הזאת. לדעת מה זה התקווה, למה אנחנו שרים את התקווה. לדעת מה זה שמע ישראל. ולדעת שמחר בערב אנחנו מדליקים את הנר הראשון של חנוכה, ועל זכר בית המקדש שהיה בירושלים, על הר הבית. באותו מקום בדיוק שעליו אנחנו מדברים, שצריכים כרגע למסור לידיים ערביות. תודה. ערב טוב לכולם, שמי סמי לגיעה מצעירים ערב. השאלה לחבר'ה שמתגוננים על הבנייה החוקית, הלא חוקית, ההקפאה. אני הסתובבתי קצת בהתנחלויות וראיתי הרבה בתים שלא מנצלים כבר הרבה שנים. ואני שואל את עוזי, כן, עוזי דיין, למה עד היום לא בנו כפר ערבי כבר 60 ומשהו שנה? לא בנו ולא הציעו ולא חשבו לבנות יישוב ערבי. אני מבקש לשאול אותך. ערן שכטר, צעירי הליכוד. אני רוצה להתייחס לכל, למעשה לכל הדברים. ולהגיד במשפט אחד שאני חושב יסכם את כל מה שאמרו הדוברים מהצד שלנו. אני מקווה שהוא יסכם ואני מקווה שהם יסכימו איתנו. אנחנו צריכים להגיד דבר אחד. מספיק לחפש את האינטרסים של האחרים, מספיק לשאול מה העולם רוצה, הגיע הזמן לעשות מה שטוב לישראל ורק לישראל. רק מה שטוב לנו זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אביר וישניה, יושב ראש צעירי העבודה בחולון. אני מאוד מאמין בפתרון של שתי מדינות לשתי עמים. אני חושב שבאמת משנת 1948 טרם נקבעו גבולות מדינת ישראל וצריך להסדיר את זה. גם משום האינטרס המאוד פשוט שרק אחרי שנסדיר את הגבולות שלנו עם הפלסטינאים ונעשה חלוקה מכל חנצימות, רק אז נוכל להמשיך ולהפנות תקציבים ומשאבים יותר רבים לחינוך ולרווחה. ובכל זאת אני רוצה לשאול את שאול אריאלי, שאני מאוד מכבד ואוהב לשמוע אותו, איך אתה מתייחס לדברי השר בגין שהיה כאן מקודם ואמר שכבר הוצע והציעו מעל 100% וכלום לא קרה לפלסטינאים, והנה עכשיו בימים אלה שוב יישמנו דרישה שאפילו מעולם לא התבקשה על ידי ממשלות אחרות ודווקא ממשלה
שיש לה סממנים ימניים בראשות נתניהו, החליטה על סוג של הקפאה, גם במובן הסמלי, זה מאוד מדהים שנתניהו עושה את זה, ועדיין הפלסטינאים לא רוצים אפילו לבוא לשולחן המשא ומתן.